לעולם אדם לא יכול להגיע לאהבת ישראל, לאהבת חברים, לאהוב יהודים, לאהוב חברים, לאהוב אנשים, לאהוב את העולם, אם הוא לא שולט במחשבות שלו. למה? כי אם אתה לא שולט במחשבה שלך, כל מחשבה שלילית שנכנסת לך לראש של בני אדם, אתה מקבל אותה בעזרות פתוחות. אתה מקבל אותה בעזרות פתוחות. מה, באמת הוא נראה לך, נכון שהוא נראה טרוריסט? נכון שהוא נראה מחבל? נכון שהוא נראה עצבני? נכון שהוא נראה קמצן? נכון שזאת נראית זאתי? נכון שזאת נראית ככה? נכון שזה נראה ככה? אם אני אתן לכל המחשבות השליליות שנכנסות לי לראש לשלוט בי, אוי ואבוי, אני לא יודע. והראיה, אתה יושב באוטובוס, לידך יושב בן אדם, אתה לא מכיר אותו, לא דיברת איתו, מה אתה חושב עליו? מחשבות שליליות. מחשבות שליליות, קופצות לך בתוך הלב, מחשבות שליליות, אתה לא מכיר את הבן אדם, מה אתה חושב עליו שלילי? סיפרתי לכם פעם, במטוס, שאתה יושב במטוס 12 שעות ליד בן אדם, זה באמת בעשה. במטוס, בדרך כלל הישראלים שמגיעים למטוס, אז יש מלחמה על הידית האמצעית. מי תופס את הידית האמצעית? אז אתה מתיישב ומתפלל שבורא עולם יזכה אותך שהידית האמצעית תהיה שלך. זה 12 שעות טיסה, אתה יודע, זה חשוב שאיפה לשים את הידיים. אתה בא, מנסה עם המרפקים ככה לתפוס את הידיות, ואז בא לך איזה אחד גדול, השתבח שמו לעד, הוא רק מתיישב, וזית, הידיים שלך עפות לצד השני. כלומר, אין לך סיכוי בכלל להילחם איתו. הוא תפס את הידיות והוא תפס את הכל. 12 שעות אתה יושב ליד בן אדם, לא מדברים מילה, והמחשבות השליליות חוגגות לך במחשבה, מה הוא כזה, זה פרזיט, בטח הוא לא עשה צבא, בטח הוא לא עשה זה. סתם, בן אדם בכלל, יכול להיות, אתה יודע, יכול להיות שהוא, מה זה צדיק, מה זה מתוק, מה זה חמוד. ופתאום אתה קולט, שאתה יושב וקולט. או, זה דוגמה אחת. דוגמה אחת, שזה בעצם, את לא מכירה את החברה שלך, ואת צונת אותה, או חושבת עליה שלילי, בלי שום סיבה נראית לעין. זה יצר הרע. כי יצר לב האדם רע מנעוריו. יצר לב האדם רע מנעוריו, הקדוש ברוך הוא הכניס לנו במנגנון, עכשיו זה לא בושה. שאני מספר לכם את זה, זה גם אצלי קורה. שאני אומר לכם שאתה יושב ליד מישהו במטוס, זה קרה לי. מאיפה אני יודע את זה? זה קרה לי. יש לנו בתוך המנגנון משהו רע. זה לא בכוונה. הקדוש ברוך הוא הטביע בנו משהו רע, ואמר לך, תנצח את הרע.